אנשים, מה קורה? זה צ'ופר, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון קניות קטנטן. בואו נתחיל. אז הייתי באינות ביטן, ושם יש שם מחירים די טובים, זולים, נחמדים. אז קניתי מסיוס את... סיוס? לא יודעת. איך אומרים את זה? תגידו לי בתגובות למטה. רגע, צריך ניקוד. לא משנה. אני אקרא לזה סיוס, וזה בעצם, איך אני אגיד את זה בעברית? זה ספרי לעיצוב מקסימלי חזק במיוחד. בעצם רציתי, אם אני עושה איזושהי תסרוקת מיוחדת, או משתמשת במחליק, או לא יודעת במה, אז אני רוצה לשמור על זה שיחזיק לאורך זמן. זה עלה 31 שקלים. הדבר הבא שקניתי זה ספרי ברק להגנה מפני נזקי החום, כי אם אני משתמשת במחליק אז אני רוצה להגן על השיער שלי גם כמובן מפני השמש. זה של פנטן וזה לשיער רגיל עד עבה, וזה עלה 22 שקלים, למרות שהשיער שלי לא כזה עבה, אבל לפעמים הוא אוהב להשתולל ולהיות עבה פתאום. ושמעתי המלצות ממש טובות על הלוריאל פריז אלוויב, שזה בעצם השמן לשיער שלהם. זה לכל סוגי השיער. אני אוהבת להשתמש בשמן לשיער, זה פשוט מבריק את השיער ועושה אותו נעים ובלי שוונצי, וזה ממש כיף, אני אוהבת. אז קניתי אותו וזה עלה 29.90, 30 שקלים. והדבר האחרון שקניתי זה מגבונים להסרת איפור של נטו, נטונט, משהו כזה. זה מכיל אלוורה וזה בעצם שלוש יחידות, שלוש חבילות, ובכל חבילה יש 30 מגבונים. רציתי לנסות את זה, זה היה זול, זה עלה 13.90, אז למה לא? המקום הבא שהייתי בו זה ביוטיקר. הפעם החלטתי שאני לא קונה יותר איפור, אני לא צריכה, יש לי יותר מדי, למרות שאין לי יותר מדי בעיניכם, או חלק יגידו שיש לי הרבה, חלק יגידו שאין לי הרבה. לדעתי אני פשוט לא משתמשת ברוב האיפור, האחיות שלי משתמשות בו, כאילו באיפור שלי, רוב הזמן אני בצבא, אני לא יכולה להתאפר, ביום יום אני גם לא כזה מתאפרת, אולי שמה רק מסקרה ו... going to the river, na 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 na. בקיצור, קניתי רק דברים ש... כל מיני סתם דברים. בכללי אני חושבת שלא כדאי לי לקנות יותר איפור מביוטיקר, כי אור הפנים שלי מאוד רגיש ואני חושבת שהאיפור שם, משום שהוא זול, אני לא חושבת שהוא בריא לאור שלי, למרות שיש שם, יש להם שם מוצרים טובים, אי אפשר להגיד שלא. אני מאוד אוהבת את ביוטיקר. אז קניתי שם את המגבוני זברה המפורסמים, הבייבי זברה, שיש פה 72 מגבונים, זה עלה 3.30, זה נגמר לי, קניתי עוד, זה גם עלה 3.30, וזה בעצם הצמרונים לניקוי ותיקון למריחת איפור ולק. אין לי יותר גומיות, כל הגומיות שלי נהרסו, נעלמו, עבד עליהם הקלח, קניתי גומיות, וזה כמה זה? 2.50. כמה גומיות יש פה? 20 גומיות. אני חייבת להפסיק להסתכל את פה, זה נמאס, די. אני פשוט רואה אם אני, אם הכל מצולם טוב, אם אני בפוקוס, אם התאורה. תגידו לי אם הכל סבבה. משום שיש לי מחליק, אז נראה לי יותר נוח להשתמש בזה. זה בעצם נברשת מיוחדת כזאת, שאפשר להחליק איתה את השיער כשיש לכם מחליק ביד השנייה. אז זה עלה 9.90, וזה מברשת טרמית להחלקה, כמו שאמרתי לכם. וגם זה נגמר לי, אז קניתי את זה. זה בעצם 70 פדיות כותנה קוסמטיות שאני מתה עליהן, מומלצות ביותר. והנה הקבלה ללה. והדבר האחרון שקניתי זה... בושם להריגים, בעצם לבדים ובלה בלה בלה, כן. רכות מרעננת. איזה ריח זה, וואי, איזה ריח טוב, ריח של בית מלון מטורף.
בקיצור, זה עלה 11.90. וזה כל מה שקניתי מביוטיקר. הדבר האחרון שקניתי זה לא לעצמי, זה לאימא שלי. זה מפוקס הום, פשוט היה לי 100 שקל לבזבז שם, אז למה לא להשתמש בזה? דבר ראשון שקניתי זה הדבר הזה, זה פלייסמט. פלייסמט, שאומרים את זה, כן. זה של אייסקרים, חשבתי שזה חמוד. אתם יודעים, לשים את זה על השולחן ולשים על זה אוכל, וכן, זה חמוד. וזה עלה 9.90. כל מה שמכרתי פה, דאגתי שאימא שלי תאהב את זה, לא אני. אז חשבתי על הטעם שלה. אז חשבתי שאולי תאהב את המגבת מטבח הזאת, שזה של פלפלים, כמו שאתם רואים, אם אני אפתח את זה. כבר נתתי לה את זה, היא פשוט... יודעת על זה כבר, אוי, כן, טוב, אני אקפל את זה חזרה. בקיצור, לא משנה, הבנתם. אז המגבת מטבח הזאת עלתה 19.90. חשבתי גם שהיא תאהב את הכפפות האלה ל... אתם יודעים, זה זוג כפפות דוט כאלה, מנוקדות, שבעצם כשחם משהו אז מרימים, סיר, whatever. וזה עלה 29.90, וזה מרית נקודות כזאת ורודה חמודה שחשבתי גם שאמא שלי תאהב לתלות את זה או אפילו להשתמש בזה. רוב הדברים פה זה לתלייה, כי אמא שלי מאוד אוהבת את הדברים החמודים האלה. והמרית הזאת עלתה 19.90. והדבר הבא שקניתי לה, שחשבתי שיהיה מאוד שימושי, כי היא גם בטח תשתמש בזה ותאהב את זה, זה הצמצמת הזאת. הצמצמת הזאת עלתה 14.90. טוב, אז אני מקווה שנהניתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!